אבל אנחנו כאן עם חברת הכנסת שלי יחימוביץ' שבדיוק יצאה מישיבת הסיעה של מפלגת העבודה. איך הייתה הישיבה היום? קצת פחות סוערת מאתמול. נראה לי שיש הבנה כללית שאחרי המשבר הקשה הזה צריך לשנס מותניים ולחזור לנסות להיות אופוזיציה לוחמנית ואמיתית. אין ספק שזה קשה מנקודת הפתיחה הזאת, לא צריך להסתיר, אבל נראה לי שכולם מגויסים למשימה. את בשבוע האחרון נתחת מילים קשות ביור המפלגה שלך וגם קיבלת בחזרה מילים קשות. את מתחרטת על הרטוריקה הזאת, על הירידה למקומות האלה? זה נראה שהרצוג מאוד נפגע מחלק מהמילים שהופנו כלפיו. תראי, אני מרגישה שבמידה רבה הצלתי את המפלגה מהשפלה ואפילו מהכחדה. כי לו היינו זוחלים לתוך הממשלה בתנאים האלה, את היית עכשיו מראיינת אותי ושואלת אותי שאלות מאוד מאוד קשות ובצדק רב ביותר, והיינו הופכים ללאג ולכלס היום ביום הראשון הזה של של הכנסת. אני ניסיתי למנוע את המהלך הזה של כניסה באמת באופן מביש לממשלה שערכיה זרים לערכים שלנו. ניסיתי למנוע אותו מאחורי הקלעים. יצאתי למאבק פומבי רק כשהבנתי שאני לא מצליחה לעצור את זה בחדרי חדרים. וכשאת מעמידה את עצמך בקדמת המאבק, אז מן הסתם גם יש ריקושטים, והייתי מוכנה לזה, ואני מאוד שלמה עם מה שעשיתי. ועכשיו אבל אתם יכולים בכלל לשתף פעולה? את רואה את עצמכם משתפים פעולה בכנס הקרוב, או שלדעתך בעצם אנחנו נראה כנס שמוכתב על ידי הקרבות האלה במפלגת העבודה, על ידי הקריאה שלך ושל ח"כים אחרים לקיים ועידה, לקיים פריימריז על ראשות המפלגה, או שתהיה פה באמת עבודה אופוזיציונית אמיתית כמו שהיינו מצפים בכל מושב אחר? קודם כל, טל, אני חייבת לתקן אותך שאני לא עירבתי את המאבק שהוא מאבק אידיאולוגי, לא להתערבב במפלגה אחרת רק בשביל כיסאות. לא הרבבתי ענייני פריימריז, לא טבעתי את הדחתו של בוז'י, והקפדתי מאוד לא להרבב את זה ולנהל מאבק ממוקד. וכן, אין לנו ברירה, אנחנו באופוזיציה, הנוכחות שלנו באופוזיציה היא נורא נורא חשובה נוכח מה שמתרחש בחברה הישראלית, נוכח ממשלה שהיא מאוד מאוד קיצונית ביחסה לדמוקרטיה, ביחס לסדר יום מדיני. דווקא בעניינים החברתיים יש מקומות שבהם נוכל לשתף פעולה. הנה היום לראיה, עלה בוועדת כלכלה חוק שאני מנסה לקדם אותו כבר 5 שנים, שוטף פלוס 30, לשלם לעצמאים ולעסקים קטנים ובינוניים תוך 30 יום מרגע העבודה, ולא לסחוב אותם 100 שנות בדידות עד שהם מקבלים את הכסף. והחוק הזה עולה בתמיכה של כחלון ושל אריה דרי, שני שרים בממשלה, לראשונה הממשלה תומכת, ואנחנו גם נעביר אותו בשבועות הקרובים. לכן גם יש אופוזיציה רעיונית ואידיאולוגית, יש גם שיתופי פעולה שמתחייבים מהכנסת, כן. ואין לנו ברירה, אנחנו בסוף משרתים את הציבור, לא גחמות פוליטיות של אדם טל, כזה או אחר. שאלה מהאולפן, אם ליברמן התנצל בפני ביבי על אמירות השקרן בדאי כזבן, האם שלי יחימוביץ' לא תתנצל על אמירת הכלב, רק על עניין הכלב והעצם הגרומה, לא מעבר לזה? אז שואלים כאן מהאולפן, אם עכשיו ראינו את אביגדור ליברמן בהתנצלות די חסרת תקדים בפני ראש הממשלה על חלק מהאמירות שהוא הפנה כלפיו בשנה האחרונה, אז שואלים באולפן, האם יש סיכוי שנראה גם אותך מתנצלת על חלק מהביטויים שהפנית כלפי יו"ר המפלגה? תראו, אני הייתי יושבת ראש מפלגה ויו"ר אופוזיציה, וכמות העלבונות שהותחו בי במהלך הכהונה הייתה אינסופית, ואף פעם לא השבתי. אף פעם נהגתי בכבודם של כל חברי הכנסת גם כשהם תקפו אותי. אני מצפה לדבר דומה מיור מפלגה. יש משהו בתפקיד הזה שמחייב אותך לדעת להכיל, לדעת לספוג, ולא לצאת למתקפה על חברי מפלגתך השונים, גם כשעמדתם מנוגדת לעמדתך. לכן במסגרת היחסים הבין-אישיים בינינו, אנחנו נתקן הכל ואנחנו נעבוד ביחד, ואני רואה את זה כ... משימה מאוד מאוד משמעותית וחשובה שאני לוקחת אחריות עליה.